Shabbat Shalom. Shabbat It's good Shalom. to see everyone here who's in the sanctuary joining us and those who are joining us from a distance, but not a distance from, no distance from the spirit and the kahal, the feeling of community. We begin this Lech Lecha Shabbat with Moda Ani, page 99 or page 2 in Sim Shalom. מודה אני לפניך רוחי בחיי מודה אני לפניך רוחי בקיים שחזרת בי נשמתי בחמלה אמונתך שחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך דידי Birkot HaShachar, page 103 or page 10. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לשחררנו בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בן חורין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח עברים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש ערומים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כגופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו רוח העולם רק הארץ המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו רוח העולם המכיל מצעדי גבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני כל צורכי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עושה ישראל מגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מטה ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו הנותן יהב כוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. ותרחקני מהרע ומחברה ודבקני בישר טוב ומעשים טובים בכל אשתם. ודנינו היום ובכל יום לכנו חסד ורחמים בינך ובעיני חורינו ותגמלנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. May be seated. We continue with Mizmor Shir Chanukah David, page 120 or page 50. מזמור שיר חנוכת הבית מזמור שיר חנוכת הבית לדוד שבעת תגיף ותיר פעני אדוני גילית משול נפשך כאן בדיבור עוד לזכר קודשו כי גררה והפוך חיים ברצונו בעיר ונהר פרת פניך אליך אדוני יקרא
ולאדוני אתחנן. מה בצלאל דמי בריתי אשחר. היודך עפר היגיד עמיתך שעבדי לכונני אדוני עוזרי. הפכת מספדי הפכת מספדי למחולי פיתחת שקי ותעזרני שמחה. במה יזמרך כבוד ולא ידום אדוני אלוהי לעולם עודדך. If you're a mourner and marking a yard site, we invite you to rise and turn to page 121 or page 52 for Mourners Kaddish, and if you're on Zoom, to unmute. יתגדל ויתקדש שמי רבה. Amen. בעלמא דברה כראותה וימליך מלכותה בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. Amen. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Amen. We invite everyone to rise if you're able. Baruch She'amar, page 122 or 54. Baruch She'amar v'haya olam baruchu baruch Osav Shivcha b'Vasech. אבא רחמן מעולם ופעם ומשובח גדלה ומשבח ועפרה ונמליך ולהזכיר שמך מלכנו לעולם יחיד חיי עולמים מלך משובח יחיד חיי עולמים מלך משובח ומפארת שמו גדול. ברוך אתה אדוני מלך מעולם ותשבחות. May be seated, page 132, page 72. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסון. הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסון. הודו לאדוני האדונים כי לעולם חסון. ועושה נפלאות גדולות לבדו כי לעולם חסדו. ועושה השמיים בתבונה. כי לעולם חסדו. ורוק הארץ על המים. כי לעולם חסדו. ועושה אורים גדולים, כי לעולם חסדו. את השמש שממשלת ביום, כי לעולם חסדו. הירח כוכבים לממשלות בלילה כי לעולם חסדו. למלכי מצרים בבכוריהם כי לעולם חסדו. ויוצא ישראל מתוכם. כי לעולם חסדו. ביד חזקה ובזרוע נטויה. כי לעולם חסדו. לגוזר ים סוף לגזרים, כי
סוף, כי לעולם חסדו למוליך עמו במדבר, כי לעולם חסדו מלכים הגדולים, כי לעולם חסדו יהרוג מלכים אדירים, כי לעולם חסדו לסיחון מלך האמורי, כי לעולם חסדו ולעוג מלך המשען, כי לעולם חסדו ונתן צם לנחלה, כי לעולם חסדו נחלה לישראל עבדו, כי לעולם חסדו שבשפטנו זכרנו, כי לעולם חסדו ויפרקנו ויצרנו, כי לעולם חסדו לכל בשר, כי לעולם חסדו הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו. מזמור שיר ליום השבת, page 134, page 76. מזמור שיר, מזמור שיר ליום השבת, מזמור שיר, מזמור שיר ליום השבת. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. מזמור שיר, מזמור שיר ליום השבת. מזמור שיר, מזמור שיר ליום השבת. ישבר לו ידע אוכסי לו יבין את זאת בכך. בפרוח לשם כמו עשב עציצו כל פועליה. צדיק אתה יפרח כרית בלבנון, כשתולים בבית אדוני וחסרות אלוהינו יפריחו ינון בשיבה. אהרון ינובון בשיבה, דשנים רעננים יהיו. להגיד כי יש אדוני צורי אלוהיו לטבור, אדוני מלך יונבש לבש אדוני שצץ. נשאו נערות ונשאו כל נשאו נערות מקולות ונשאו. מים רבים אדירים משברי ים. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נא בקודש, לביתך נא בקודש, אדוני אוהב We turn to page 136 or page 80, Ashrei. אשרי יושבי ביתך עוד ילוך הסלם, אשרי עם שככה לו, אשרי עם שאדוני אלוהיו. תהילה לדוד, דמים חלוהי המלך, בברכה שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך, אבל אדע שמך לעולם ועד. גדול אדוני ועולם היות, ולגדול אדוני חקר. טוב לדגש שם במעשיך, ובורותיך יגידו. הדר כבודותיך, ודברי נפלותיך שיחה. יזוז נורותיך יאמרו, גדולתך ספרנה. זכר טובך יביעו, וצדקתך יעננו. חנון רחום אדוני, לכפיים וגדול חסד. טוב אדוני לכל רחמיו על כל מסעיו. יודו אדוני כל מעשיך, וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו, קראתך ידברו. להודיע לבני אדם גבורותיו, וכבוד הדר מלכותו. מלכותך מלכות כל
כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים. הנה כל אליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרך וחסיד בכל מסע. קרוב לכל קורה לכל אשר יקראו באמת. רצון יאהב יעשה ואת שבתם ישמע ויושיע. שומר אדוני את כל אוהביו את כל רשעים ישמין. תהילת אדוני ידבר בי ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. אנחנו נברך יה מעתה ועד עולם. Psalm 150, page 141 or page 88. Nishmat Kol Chai, page 145 or 334. נשמת כל חי, תברך את שמך אדוני אלוהינו ברוח כל בשר, תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד. מן העולם ועד העולם אתה האל, ומבלעדיך אין לנו מלך גואל ומושיע. ומציל ומפרנס ומרחם בכל עת צרה וצוקה, אין לנו מלך אלא אתה. אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה כל בריאות, אדון כל תולדות. מהולל ברוב התשבחות, המנהג עולמו בחסד ובריאותם ורחמים, ואדוני לא ינום ולא יישן. המעורר ישנים, המקיצר דמים, המסיר חלמים, והמתיר אסורים. סומך נופלים והזוקף כפופים לך לבדך, אנחנו מודים. בידופינו על השיר הקיים, ולשוננו מן הכמון גלה, ושפתותינו שלך כמרחבי רקיע. ועינינו מאירות כשמש וחיי ידינו פרוסות כנשרי שמיים ברגלינו חלומות חיים. אין אנחנו אלפי אלפים רבים.
ממצרים גאלתנו אדוננו בדיתנו וזנתנו ושרה ברכתנו בחבי זנתנו. ככל פלך היודה וכל לשונך תשמע. קל עצמותי תאמר אדוני מי כמוך הצילני. מי ידמה לך ומי ישווה לך ומי יערוך לך. האל הגדול הגיבור והנורא העליון בונה שמיים וארץ. נהללך שבחך תורך נברכת שם קודשך כאמור לתמיד ברכי נפשי את אדוני וכל גבי את שם קודשו. האל בתמצות עוזך הגדול מכבוד שמך הגיבור לנצח והנורא בנורותיך המלך היושב על כיסא רם ונישא שובו בוכנה אהרון וקדוש שמו וחזורנו צדיקות בדור די ישרות לבדיה לפי ישרים תתהללו דברי צדיקים תתברך ובלשון חסידות ישתבח שמך לעד מלכנו נותן לשמור עליו בזמנות ובמשלה נצח גדולה גבורה תהילה שיר ושבחה נדל וזמרה ברכות והודאות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני אל מלך גדול ותשבחות אל ההודעות אדון הנפלאות הבוחר בשירי זמרה מלך אל חי העולמים אמן יתגדל ויתקדש שמי רבה אמן ויעמד בחירותי וימליך מלכותי וחייכון וימלכון ובחיי בכל בית ישראל בגלה בזמן קריב אמרו אמן ישם מרבה מרבה לעולם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתבר ויתרומם ויתעשה ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי קודשה ברכו לילה מנקו ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמירן מעלמה ואמרו אמן. Page 149 or 340. ברכו את אדוני המבורך
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך עושה שלום ובורא את הכל הכל יודוך וכל ישמחוך וכל יאמרו קדוש אדוני מוציא חמה ממקומה ולבנה ממכון שבטה ומאיר לעולם כולו וליושבם שבאדם מזרחם אדון עוזנו צור מצגבנו. אדון עוזנו צור מצגבנו. אין כרכך ואין תלתך, אפס מילתך ומדום ללך. אין כרכך אדוני אלוהינו עולם הזה, ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא. אפס מילתך גאלנו לימות המשיח, ואין דומך לך מושיענו לתחיית המתים. And Adon, page 151 or 342.
וישבית עליו ישב על כיסא כבודו. נקרא ליום השבת ששש. יברכו עליהם, שבח יקר. תתברך מושיענו על כל שבח מעשה ידיך, ועל מאור אור שעשית יפרוך הסלע. Page 153. תתברך סורנו מלכנו ובורנו קדושים ישתבח שמך לעד מלכנו יוצר ושרתים. כולם אהובים, כולם מרעים, וכולם גיבורים, וכולם עושים אימה ברצון קונם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה וטהרה, בשירה ובזמרה, ופרחים ומשבחים, ופרים וריצים, ומקדישים וממליכים. שמע אל המלך הגדול. וכולם מקבלים עליהם מלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש יוצא מנחת רוח בשפה ברורה ונימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים בהירה קדוש, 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 אדוני צבאות מדור כל הארץ כבודו ואופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנשאים לעומת צרפים לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו לעולם תיתן המלך. חי וקיים סמירות זה חדשות בעל מלחמות. המחדש בטובה בכל יום תמיד מעשה בראשית כמור לאור סירים גדולים כי ליום חסור חדש על ציון תאיר ונשכחו לנו מעל יום ברוך אתה אדוני יוצר המאור רבה רבה תנו לחיינו חברה גדולה מתנו תמנה ליבנו להבינו להשכיל לשמוע כן תפננו ותמתנו אבינו הרחמן רחם רחם עלינו מהר והרבה אבינו דשלום מארבע כנפות הארץ ותוליכנו קומנו לארצנו יד פועל ישועתה ובנו בחרת עם כל המלשון וקרבתנו לשמך הקדוש אל הבאמת להודות לך ויחדך באהבה ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך בשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך והם שמוע תשמעותי ישנו.
אמת. אדוני אלוהיכם אמת. ויציב אנחנו מקיים ישר ונאמן והוא וחביב ומעט ונעים ונורא ועדין ומתוקם מקובל וטוב ויפה הדבר הזה עלינו למבט אמת. אלוהי עולם מלכנו צור יעקב מגן אישנו לדור ודור הוא קיים ושמו קיים וחיסונו נכון מלכותו ואמונתו לעד לקיימת ודבריו חיים וקיימים נאמנים ונחמדים לעד ולעולמי עולמים. אמת שאתה. אמת שאתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו מלכנו מלך אבותינו ואמותינו גואלנו גואל אבותינו ואמותינו יוצרנו צור ישועתנו בותינו מצינו למעם שמך אין אלוהים זולתך עזרת אותנו ומצינו אתה ומעולם מגן המושיע. אשרי שישמע למצוותיך ורשים על ליבו משעת העולם המלך. ממצרים גאלתנו מה אלוהינו ממצרים גאלתנו מה אלוהינו וניסה גדול ונורא משפיל גאים ומקפיא שפלים מוציא אסירים ופודה ענבים ועוזר נהדים ועונה לעמו ותשבע אליו תנידות אל עליון ברוך הוא מבורך משה מרים ובני ישראל לך אנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך לאלים אדוני מי כמוך נדע בקודש נורא תהילות עושה צדק נורא תהילות עושה פלא שירה חדשה שירו גאונים שמך על שפתיה יחד כולם הודו וימליכו ואמרו אדוני אלוהינו לעולם ועד צור ישראל קומה בעזרת ישראל ופתח חילומך יהודה וישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני גאל ישראל. We face Yerushalayim for the Amidah, page 159 or page 354. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים קונה הכל וזוכר חסדי אבות ואמהות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר מושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני בחיי מתים אתה רב והושיע משיב הרוח ומוריד הגשם מחכה חיים וחסד מחיי מתים ברחמים רבים סומך
כל מציל אסורים, ומקיים אמונתו שנעפה. מי כמוך בעל גבורות ומדום מלך באמת מחייב מצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב ביד נביאך אל זה והאמר. קדוש, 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 אדוני צבאות, מלך כל הארץ כבודו. אז בקול השתדו, אדיר וחזק משמיעים קול, מנצחים למצחפים למתם ארוך יאמרו. כבוד אדוני ממקומו. ממקומך מכינו תופיע, ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון, בקרוב ימינו לעולם ועד תשכון. תתגלה ותתקדש בתוך ירושלים, עירך לדור ולנצח נצחים. עינינו תראה לך כאן, אמור בשירי עוזך על ידי דוד, משיח צדקך. עמי לעולם אלוהי ציון לדור ודור. הללויה. לדור ודור נגיד קודלך, ונצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו למושלם בעת, כי המלך אתה וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני הקדוש.
Shalem, page 167 or 392. יתגדל ויקדש ברבה ויעמד ימחרתי וימליך מלכותי וחייכון ובכל חיי לכל בית ישראל בגלה בזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעולם יתברך. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי דקות אשר לעילם כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמיה מימה ויאמרו אמן. תתקבל צלותון ועותון לכל ישראל קודם אבוהון דבשמה ואמרו אמן. אמן. יהי שלום רבה במין שמיים וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבן ואמרו אמן. Continue with סדר הוצאת התורה וקריאת התורה. The Torah service begins on page 168 or 394 in Sim Shalom. אין כמוך אלוהים אדוני והנה כמעשיך מלכותך מלכות כל העולמים וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלך בהם אדוני יוס לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום. הרחמים היטיבה ברצונך את ציון תבנה חומות ירושלים היא בך לבטחנו מלך אל רם ונישא
עולמים. ויהי מנשוא הארון ויאמר משה קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך כי ציון תצא תורה כי מציון תצא תורה ולבר אדוני מירושלים ברוך שנתן תורה ברוך שנתן תורה לעמו ישראל מקדושתו. ענה עבדה דקודש אבריחו עבדה דקודש אבריחו עבדה דקודש אבריחו שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. אחד אלוהינו גדול אדוננו קדוש שמו. אחד אלוהינו גדול אדוננו קדוש שמו. ונאום ממש שמו יחדיו. לך אדוני הגדול ותפארת עיניך והאור תראו בשמיים ובארץ תראו בשמיים ובארץ אדוני אמר לך וימית נעשה לכל. Page 365. מפיהם יבורך ישראל. מפיהם יבורך ישראל. אין אדיר כמוך, אין ברוך כמנעמר, אין מדובר, אין תומך כישראל. מפיהם יבורך
והשתחוו לאדום רגליו קדושו רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. Since this is Shabbat Lech Lecha and we meet Abraham and Sarah in their journey to the land of Canaan, we're going to sing the beautiful Ladino song Cuando el Rey Nimrod, which talks about the time of Abraham's mother's pregnancy and the light that was about to come, and the threat that Abraham's birth posed for the local ruler, King Nimrod, and for all idolaters that already sensed that something was going to change in their lives and in their world. Page 3 of the handout with the songs. You have the translation, English translation under it's a very, very famous Ladino song. And the most important part is everybody participate, particularly in the refrain. Avraham Avinu, Padre Querido. Please repeat. Avraham Avinu, Padre Querido, which means Avraham Avinu, dear Father. Padre Bendicho, Luz de Israel. Padre Bendicho, Luz de Israel. Blessed Father, Light of Israel. The refrain. Abraham Avinu, Padre querido, Padre bendicho, Luz de Israel. Abraham Avinu, Padre querido, Padre bendicho, Luz de Israel. Cuando el rey Nimrod al campo salía, miraba en el cielo y en la estrellería. Vino una luz santa en la judería que había de nacer. Abraham Avinu, Padre querido, Padre bendicho, Luz de Israel. Abraham Avinu, Padre querido, Padre bendicho, Luz de Israel. La mujer de Tera que lo premiaba, día en día él le preguntaba, ¿de qué tenés la cara demudada? Ella ya sabía el bien que tenía. Abraham Avinu, Padre querido, Padre bendito, Luz de Israel. Abraham Avinu, Padre querido, Padre bendicho, Luz de Israel. En fin de 9 meses parir quería, iba caminando por campos y viñas, a su marido cuando le descubría, topó una meara y lo pariría. Abraham Avinu, Padre querido, Padre bendicho, Luz de Israel. Abraham Avinu, Padre querido, Padre bendicho, Luz de Israel. This song is based on an interesting midrash that, as you can see in the English translation, that claims that Abraham's mother kept her pregnancy secret because she felt that what she was carrying was a precious child that already was threatened, that people wanted to kill her because of the child that she was carrying in her womb. And so she kept the pregnancy secret. Abraham, before his birth, was already a threat to the status quo of the king, of the kingdom, and of idolatry. So
an interesting midrash. Felicia and I looked for it a few years ago, and it's there. So this song is based on that midrash. So Parshat Lech Lecha, sometimes we have the impression when we read this Torah portion that this call, Lech Lecha, go forth, to Avraham from God, comes out of the blue. And yet the story begins before Parshat Lech Lecha, at the end of Parshat Noach, on page 61. I'd like you to turn to page 61 in the Chumash, because that's really where the story begins. If you look at page 61, we come to the end of the 10 generations that come after Noach. As Noach emerges from the ark, and he and his family begin to build humanity again, these 10 generations land. For each generation, it says this person lived such and such a number of years, such a person, such a man had these children, and then died, and then the next generation. And here we come to Terach, on verse 26. When Terach had lived 70 years, he began Avram, Nahor, and Haran, typical formula. And here the Torah departs. Now, this is the line of Terach. Terach begat Avraham, Nahor, and Haran. So 3 brothers, Avraham, Nahor, and Haran began Lot. Haran died in the lifetime of his father Terach, in his native land, Ur of the Chaldeans. Avraham and Nahor took to themselves wives. Now the 2 brothers who are left of the 3, they marry, the name of Avraham's wife being Sarai, and that of Nahor's wife Milcah, the daughter of Haran, the father of Milcah and Iscah. And then the Torah tells us now, Vatehi Sarai akara en la valad. Now Sarai was barren. She had no child. Terach took his son Avram, his grandson Lot, the son of Haran, and his daughter-in-law Sarai, the wife of his son Avram, and they set out together from Ur of the Chaldeans for the land of Canaan. So you can see the story begins with this family that experiences a great trauma, the death of a child. Avraham's brother and Nahor's brother Haran, son of Terach, dies. So this is the first trauma. The second trauma is that Avraham and Sarai are a couple that can't have children. Vatehi Sarai akara in la valad. Sarai tries to give birth. She can't give birth. She's sterile. And she can't give birth. And so this trauma somehow pushes this family to get out. They get out together from Ur of the Chaldeans for the land of Canaan. And so they are on their journey. And when they came as far as Haran, they settled there. The days of Terach came to 205 years, and Terach died in Haran. So this is a family that experiences death and sterility, and it's a family that is in motion, that is displaced. And the word akara, Sarai, it says here, Vatehi Sarai akara. Sarai was akara. Is an interesting word, because Aviva Zornberg has this profound insight. The word akara means barren. It also means uprooted. La'akor means to uproot. So she's the family, Avraham and Sarai, akarim. They are barren, sterile. They're also uprooted in the same word. And this is the experience of this family. Aviva Zornberg says Avraham and Sarah are akarim.
they recognized the sterility of the place that nurtured them. They grew up there in Ur, but the place is sterile. There's something that doesn't give fruit, doesn't produce. They recognize the sterility of the place that nurtured them. In the full tension of that paradox, the place that nurtured them, but for them, it's a place that is sterile. They exile themselves to place after place and encounter new possibilities of being. Place after place, how do we know? The Ramban says that Abraham and Sarah wandered and went about from nation to nation, from kingdom to another people, until they came to Canaan, where God said, to your descendants I will give this land. In other words, they were in motion. How do we know that they were in motion? They didn't just go from one place to the next and they settled there. They were in motion. How do we know? Because later, in a few chapters, in chapter 20th, Abraham will say, "Vayehi kasher it'u oti Elohim mibeit avi." When God made me wander from my father's house, Rashi says, what does it mean? It means when the Holy One brought me forth from my father's house to be a nomad, wandering from place to place. This is a family. This is an Avraham and a Sarah, a family that is wandering around, that is a nomadic family. And where do they go? Where do they go? They go, Vayomer Adonai el Avraham, Lech lecha me'artzecha. This is the beginning of our Torah portion this week. Lech lecha me'artzecha, go from your land. Umimoladetecha, from your birthplace. Umiveit abicha, and from your father's house. El haaretz asher areka, to the land that I will show you. Where do they go? Leave everything that is familiar, all your attachments, and go. Where? El haaretz asher areka, to the land that I will show you. God doesn't tell them where to go. It's indeterminate. Just go. Just go. Indeterminate. So they're wandering around, and then God tells them, go to the place that I will show you. There is no clear destination. And you look at the words lech lecha. It doesn't say lech. Of course, many commentators have noted this and commented on the word lecha. Why is the word lecha? Lech lecha, go yourself. Rashi says, for your own benefit, lecha. Lech lecha, for you, for your own benefit, for your own good. Because there, in that place where I'm taking you, I will make of you a great nation. While here, where you're presently, you will not merit the privilege of having children. Furthermore, I shall make known your character throughout the world. You'll become famous. God promises Avraham and Sarah children, wealth, and a great name. That's why they go. That's why they go. They go because in the place where they were originally, it's a place of death and sterility. It doesn't produce anything. And so they have to go to a new place of opportunity, of possibility, of blessing, material blessing, and also spiritual blessing. The Zohar says, Lech lecha, lecha, go for your sake to transform yourself, to create yourself anew, to have a new opportunity. In this new place, there's promise, there's aspiration, and there's fundamental transformation. There's a radical shift that is going to happen in their lives once they get to this place. And see what happens. Lech lecha begins on page 69, right? So look at page 69. Turn a page, and then turn another page. Go to page 72. And Abraham is in motion in the land of Canaan. Verse 7, verse 8, verse 9. He's in motion.
And he settles in some place, and then he moves to another place, and then to another place, and then no sooner. Verse 10. There was a famine in the land, and Avram went down to Egypt to sojourn there. No sooner they get there. This is the place of all the promise. They get there, there's a famine in the land, they have to leave. They have to pick up and leave. Just as they got there, you see, just 2 pages. We just turned 2 pages. And they have to leave. And they go to Mitzrayim. So they are really wanderers. But Abraham and Sarah are not the first wanderers. Neither is Abraham's father Terach. The first wanderer is Cain. After Cain murders Abel, his brother Abel, God punishes Cain and says, Na vanad tiye ba'aretz. You shall become a ceaseless wanderer on the face of the earth. But unlike Cain, Abraham and Sarah are not wandering as punishment for a crime. They are wandering as an opportunity to leave death and sterility behind for the sake of a better life. That's why Lech Lecha resonates with us so deeply. Leaving death and sterility behind for the sake of a better life. That's why we're so fascinated, attracted to the story. Each time we read it, it touches something in us, because there isn't one person here who somewhere in the chain of their family story, they don't have this. One generation, one ancestor, or maybe 2 or maybe more. A grandparent, a great-grandparent, a great-great-grandparent who picked up and left because of death and sterility, wherever it was, in Europe, in the Middle East, in North Africa, or even in this country. People who had to pick up and leave because of death and sterility in their place of origin. And they had to move. And so we all have this in our story somewhere. And so we read this and it touches something. But more than that, we all have this in our personal story because we are all wanderers in our most basic essence. The Torah highlights wandering and journeying as the fundamental human condition. It's not a curse. It's not a punishment. It was for Cain. But for most of humanity, it's not a curse or a punishment. It's an essential part of what it means to be human. Wandering never stops. Even if you were born here and you lived here all of your life, as some of you have, wandering never stops. We never arrive. There's always a new place, a new challenge, a new struggle. Avram dies at a good, ripe age, old and content, the Torah tells us. You would think this means once he arrived in the land of Canaan, after he went to Mitzrayim, he went back to the land of Canaan, he settled there and was a happy man. But his life was one of constant motion, a life of test after test. And our wandering also never stops. We may get to a place, please God, and a good, ripe age. We hope all for that, to be old and content. But our wandering, it doesn't mean that we don't wander. It means that we wander, that we face challenges and tests, one after the other. And our wandering never stops. Physically, emotionally, intellectually, spiritually, we're constantly wandering, constantly changing, moving, adjusting, readjusting to new realities, to new environments, to new technologies. Sounds familiar? To new ideas. We're never, ever given to rest, except we have this gift called Shabbat. So we can stop 1/7 of the time and take a breath. And Shabbat ends this evening at 6:30, and the wandering begins again for another 6 days. We think we are settled in our homes,
in our cities, in our lives. We think we're settled in our assumptions about how things are, how things will be. We think we're settled in our ideas, our financial security for those of us who have it. But the truth is that we don't. We're not settled. Everything changes. Everything is in motion. Everything can change in an instant. One day you're up, the next day you can be down. One day you're down, one day you can be up. Everything changes, and everything changes sometimes in an instant. And we know this about COVID. How everything changed in one instant. One tiny virus threw the entire world out on a spin. Is that the expression? For a spin, on a spin? I don't know. I'm not from here. One day I'll learn. So this parasha, Lech Lecha, which marks the beginning of our faith and our people with Abraham and Sarah, shed some light about that essential fact, that fundamental reality of our existence. We are wanderers and the journey never stops. So what does it mean to live with that awareness? What does awareness generate in us when you realize that we're constantly wandering? That's part of our human condition. That we're not settled beings, we're nomads. And in turn, this connects with and sheds some light on a raging debate that exists in our society, particularly here and in Europe, about those who wander not metaphorically or figuratively or existentially, but the 100 million people in the world today who wander because they were forced to flee death and sterility in their homes. Migrants, refugees, asylum seekers who had to uproot themselves and leave their homes and everything that is familiar to escape death and sterility. Violence and war, persecution, gang violence, political and economical turmoil, droughts, floods, and other consequences of natural disasters and climate change, in order to give themselves and their descendants a chance to survive and perhaps even to succeed at a decent and dignified life. They want the same we want. They aspire to what we aspire. They want safety, they want freedom, they want a measure of financial security, they want a home, they want health, they want education. Many years ago, I was in El Salvador with 4 colleagues, Rabbi Rachel Cowan, blessed memory, Marcelo, Nancy Flam, and Josh Saltzman, 5 rabbis. We went through AJWS to visit a very poor town that was in a zone that had been devastated by the civil war and was rebuilding. And they had people who were from both sides of the conflict now living together and trying to make peace and build. And we stayed in this very, very humble home. They had a dust floor, latrines outside, the kitchen outside. We slept on hammocks. And in the morning, I was talking to the child, one of the children in the family in the morning. He was, I think, 7 or 8 years old. I was talking to him, and I saw that the children outside, they were going to school. And I said, "Are you not going to school?" He says, "No, once every couple of weeks, my teacher goes for teacher training, and we have the day off." I said, "How is your teacher?" He says, "I love my teacher." I said, "When you grow up, would you like to be a teacher?" He says, "No." I said, "Would you like to be a farmer?" He said, "No." I said, "What would you like to do?" I said, "I would like to go to the States, like my uncle." "What?" He says, "Yes, my uncle, my father's brother. He picked up when he was 17 years old. And he is in the States." "Where does he live?" He says, "I don't know, but I want to be like him." Thousands of people are like this child. They grew up, they want to be a teacher, they don't want to be a farmer. They want to pick up and leave for better lives,
because that's what they imagine they're going to find here. And we have thousands upon thousands who got now to New York City on buses. We're trying to help them. Felicia announced this last night. And this is an important Torah I learned from my friend Rabbi Erwin Kula, who spoke here a couple of weeks ago. This is his Torah. If we can't accept the reality that we're in constant motion ourselves, internally wandering, and that as a consequence, somewhere inside, we feel insecure, afraid, enraged, depressed, ashamed. If we can't own that or process that, and we can't tolerate the insecurity, the fear, the rage, the shame, we project it onto others, into obvious and overt wanderers, immigrants, refugees, asylum seekers, and we blame them and demonize them because of something we're feeling inside. There are plenty of such anti-immigration people around here, in our country, here and in Europe. We have who have no empathy, feel no solidarity, no responsibility for the plight of refugees, fleeing deprivation and violence, death and sterility in their own countries. Why open the door to them and spend money on these people? Our country should spend our tax dollars on its own citizens. And they rationalize. Most of them are criminals. They want to take our jobs. They'll destroy our culture, our language, our way of life. They'll replace us, etc. That's one side of the debate. But on the other hand, the Slovenian thinker Slavoj Žižek says, to really love the stranger, as we claim, those of us who are liberal, and to really love our neighbor in distress, it is not enough to give him the crumbs of our own rich table, but rather to abolish the very circumstances that are causing their distress. And so we are caught. We want them, these refugees and immigrants, to have a safe place to come. We're not willing to do enough, invest enough in changing the conditions in their countries. Some say, if you say you want to change the condition in their country, it is some sort of a subtle way of saying you don't want them here. But the truth is, when they come here, we can't do enough for them to have a dignified life. And so they end up in homeless shelters and with handout, putting their hand out to receive a little bit of help. Nobody wants to change radically what is actually needed to change in terms of the conditions of the places where they come from, because nobody wants to upset the status quo of our capitalist order. That's the truth. And so we're caught in this argument. Those of us on the left or the center left or liberals, and those on the right and anti-immigrants. And unless we start seeing ourselves, all of us, on all sides of this debate, as the permanent wanderers that we are, living with all the insecurities, all aspiring to live, all aspiring to live and leave behind everything that symbolizes death and sterility. Unless we are able to understand this, and to understand it through this story of Abraham and Sarah, their motivation for living and God's promise to them, unless we are willing to understand that, then I think we're not going to really understand ourselves and who we are in our essence in a very, very deep level, and understand one of the most intractable challenges of our time. There's 100 million people in motion now, and there will be many more. Shabbat Shalom.
So the reading once again, page 69. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. הכל אהבו גודל נתנו חוות לתורה. יעמדו אסיה בת לאה ושלמה וטוביה בן יונה ופריד לעלייה ראשונה ברוך שנתן תורה לעמו ישראל וקדושתו ואתם הלבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום חיים כולכם היום. Baruch hu et Adonai hamvarach. Baruch Adonai Barach le'olam ba'ed. Baruch Adonai hamvarach le'olam ba'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam asher b'chabanu mikol ha'amim v'natan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten ha'torah. Amen. Amen. Vayomer Adonai el Avraham, lech lecha, me'artzecha umimoladecha umibeit avicha, el haaretz asher arecha, ve'escha legoy gadol, va'avarechecha va'agadelah Hashemecha, ve'ye beracha, va'varacha mevarechecha umekalelcha aor, ונברחו בך כל משפחות האדמה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני Noten HaTorah. Amen. Amen. It's good to see you, Asi and Ted. Ted had been facing some health challenges and he's on the mend and getting stronger. Hope you'll find further healing and further strength in the days and weeks ahead. תעמוד יהודית בת יונה ואסתר לעלייה שנייה. Baruch et Adonai hamvarach. Baruch Adonai Barach le'olam ba'ed. Baruch Adonai hamvarach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten ha'torah. Amen. Amen. Vayelech Avraham, kasher diber elav Adonai, vayelech ito Lot, ve'Avraham, ben 5 shanim ו70 shana, בצאתו מחרן, ויקח אברהם את שרי אשתו ואת לוט בן אחיו, ואת כל רכושם אשר רכשו, ואת הנפש אשר עשו בחרן, ויצאו ללכת ארצה כנען, ויבוא ארצה כנען, ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם עד אלון מורה, והכנעני אז בארץ, וירא אדוני אל אברהם, ויאמר לזרעך אתן את הארץ הזאת, ויבן שם מזבח לאדוני הנראה אליו, ויתק משם ההרה מקדם לבית אל וידעה בית אל מים וההר מקדם, ויבן שם מזבח לאדוני, ויקרא בשם אדוני, ויסע אברהם הלוך ונסוע הנגבה. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu torat emet v'chayei olam notah b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. אמן, אמן. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, אמותינו, שרה, רבקה, רחל ולאה, and the one who blessed our ancestors, bless our beloved Judy, who has ascended today to honor God, the Torah and Shabbat, and to thank God for all the blessings that God has bestowed upon her from the day of her birth until today. Today is your birthday. Today, mamash, today. 77. 7 is a great number. 2 7s. Yeah, very lucky. It's very lucky. That's wonderful. And
may God protect you from disease and illness and bless you with long life, surrounded with your beloved family, your beloved Jack, who's been at your side for so many years, and you're an incredible partnership with children, with your grandchildren, with Talia, who's here running around every Shabbat. You are doing so many wonderful things, AJWS and JTS, the chaplaincy, the program, so many things that you've done in our community. You are a healer. You have also escaped terrible danger and threat just a few years ago, when you have healed and risen again. So may God protect you, send you blessings, success, and everything good that you do for many years, and we may continue to enjoy your presence, your energy here, your dedication and your love for this community, to which you have brought so much over the years, and please God, continue to bring much in years ahead with Jack together. In joy and in blessing, and let us say Amen. יעמדו העולים לעלייה שלישית, the third עלייה for those who mark a Yortzeit this coming week. By the way, 77 in Jewish numerology is Oz, Ein Zayin, which means strength. May you be spiritually, morally, physically strong. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ויהי רעב בארץ, וירד אברהם מצרימה לגור שם, כי כבד הרעב בארץ. ויהי כאשר הקריב לבוא מצרימה, ויאמר אל שרה אשתו, הנה נא ידעתי כי אישה יפת מראה את. והיה כי יראו אותך המצרים, ואמרו אשתו זאת, והרגו אותי ואותך יחיו. אמריני אחותי אך, למען ייטב לי בעבורך, וחייתה נפשי בגללך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו העולים והעולות לעלייה הרביעית. We call to the fourth עלייה, those who wish to recite a Mishaberach, a prayer of healing for someone who's ill. Some people choose to stand in their place and take one of the cards with the names of members of our community and our loved ones in need of healing. So please take one of those cards to recite those names when we recite the Mishaberach after the Aliyah. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam, Asher Natan Ranu Mikol Hamim, V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. אמן. ויהי כבוא אברהם מצרימה, ויראו המצרים את האישה, כי יפה היא מאוד. ויראו אותה שרי פרעה, ויהללו אותה אל פרעה, ותוקח האישה בית פרעה, ולאברהם היטיב בעבורה. ויהי לו צאן ובקר וחמורים, ועבדים ושפחות, ואתונות וגמלים. וינגע אדוני את פרעה, נגעים גדולים ואת ביתו, על דבר שרי אשת אברהם. ויקרא פרעה לאברהם, ויאמר מה זאת עשית לי? למה לא הגדת לי כי אשתך היא?
למה אמרת אחותי ואקח אותה לי לאישה, ואתה הנה אשתך קח ולך, ויצב עליו פרעה אנשים, ושלחו אותו ואת אשתו ואת כל אשר לו. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam natan b'tochenu Baruch atah Adonai noten haTorah. אמן. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב ואמותינו שרה רבקה רחל ולאה יברך וירפא את החולים. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, להחזיקם ולרפאותם וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים, יחזק את ידי העוסקים בצורכיהם. שבת ימי לזעוק ורפואה שלמה קרובה לבוא, אשתבח עליו בזמן קריב וכן רצון, ונאמר אמן. רפאתי אל נאמן כי אתה רופא אומן. רפאתי בי הנאמן כי אתה רופא אומן. את ראשי שורך לשי ותן כוח לנפשי. את ראשי שורך שי ותן כוח לנפשי. May be seated. The reading continues the fifth aliyah, the beginning of chapter 13, page 74. יעמוד הרב דוד אריאל בן מאיר ורבקה לעלייה חמישית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני יברך בידם ואל. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ויעל אברהם ממצרים הוא ואשתו וכל אשר לו ולא תימו הנגבה. ואברהם כבד מאוד במקנה בכסף ובזהב, וילך למסעיו מנגב ועד בית אל עד המקום אשר היה שם הולו בתחילה בין בית אל ובין העי, אל מקום המזבח אשר עשה שם בראשונה, ויקרא שם אברהם בשם אדוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. I want to introduce Rabbi David Arias, who is a rabbi of Kiryat Moriah in Haifa, in Israel. Rabbi David is originally from Chile, in Aliyah 9 years ago. He's a graduate of the Schechter Institute in Yerushalayim, and we just met over the internet and on email as he announced that he was coming here. He was hosted last night by families in our community, by Isaac and Kim and Ruth and Irv. And just tell us 2 words about your community in Haifa. So my community is the first conservative congregation in Israel. It was founded in 1954-55. And I arrived there as soon as I was ordained 3 years ago, straight to the pandemic. So it was a little bit challenging. But we are looking for keep developing our congregation in a very diverse city. We have been blessed by a congregation who is composed by English speakers, Spanish speakers, and Israelis in a city that has many religions. We have interfaith activities, and also with other communities. We have Reformed communities in Haifa, also another egalitarian conservative meaning developing, and also secular Jewish congregations in Haifa. So it's a very, if you thought that Jerusalem is a diverse city,
come to Haifa and you will see us. Baruch ברוך הנמצא. haba. שבת שלום. יעמדו שרה, לאה, בת שמואל וגיטל, ונחום בן יוסף ורחל, עלייה שישי. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Habarach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher B'chabanu Mikol Amin V'natan Lanu Et Torato Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. אמן. וגם ללא תהלך את אברהם, היה צאן ובקר ואוהלים, ולא נשא אותם הארץ לשבת יחדיו, כי היה רכושם רע, ולא יכלו לשבת יחדיו. ויהי ריב בין רועי מקנה אברהם ובין רועי מקנה לוט, והכנעני והפריזי אז יושב בארץ. ויאמר אברהם אל לוט, אל נא תהי מריבה ביני וביניך, ובין רועי ובין רועיך, כי אנשים אחים אנחנו. הלא כל הארץ לבניך היפרד נא מעלי, עם השמאל וימינה, ועם הימין והשמאלה. ויישא לוט את עיניו, וירא את כל כיכר הירדן כי חולה משקה. לפני שחט אדוני את סדום ואת עמורה כגן אדוני כי ארץ מצרים בואכה צוהר. ויבחר לו לוט את כל כיכר הירדן ויישא לוט מקדם ויפרדו איש מעל אחיו. Baruch atah Adonai Eloheinu. Baruch atah Adonai Eloheinu Melech Olam Asher natan Torah Emet B'chayei Olam Nata B'tochenu. Baruch atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Mishaberach Avotenu Avraham Yitzchak V'Yaakov V'imotenu Sarah Rivka Rachel Leah. May the one who blessed our ancestors bless Sheila and Norman, who are here today with gratitude for the blessings of their 66 years together that God has afforded them. May the Holy One, oh my goodness, that's incredible. You deserve a medal, right? No? May God, the Holy One protect them and deliver them, heal them from illness, give them strength to wander in the ways they have for all those 66 years, to rediscover their love, to commit with such depth and concern and compassion for one another, to build a family with children and grandchildren who love you so. May you find your home here over and over again, and no matter where you may be, to know that when you're here, we love to see you, and when you're not here, we miss you deeply. May God prosper your companionship and your love. May you have years of strength and vigor to come. And may you know the depth of the blessing of the divine stamp that has been within you that allowed you to find one another and continue to be by each other's side for these 66 years. And please God for many, many more. Amen. And let us say, Amen. Amen. Oh, Siman, Siman Tov, Mazel, Mazel, Mazel Tov. Yeah. Oh, Siman, Siman Tov.
יעמדו חיה פרל, בת יעקב פסח ולאה חנה. ואברהם בן רחל ובלבל הלוי לעלייה שביעית. Baruch et Adonai HaBarach. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai HaBarach Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. אמן. אברהם ישב בארץ כנען ולוד, ישב בערי הכיכר ויהל עד סדום, ואנשי סדום רעים וחטאים לאדוני מאוד. ואדוני אמר אל אברהם, אחרי היפרד לוט מאמו, שנא עיניך וראה מן המקום אשר אתה שם, צפונה ונגבה וקדמה וימה, כי את כל הארץ אשר אתה רואה לך אתננה, ולזרעך עד עולם, ושמתי את זרעך כעפר הארץ, אשר אם יוכל איש למנות את עפר הארץ, גם זרעך ימנה. קום התהלך בארץ לאורכה ולרוחבה, כי לך אתננה. ועל אברהם ויבוא וישב באלוני ממרא אשר בחברון, ויבן שם מזבח לאדוני. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Please rise, חצי קדיש. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועלמא דברה קידותי וימליך מלכותי, וחייכונו ויומכונו וחיי לכל בית ישראל, בעגלה בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. ישמר עמם מברך ועלם עמיה יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה ואלה מן כה ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תמיד עד בעלמא ואמרו אמן. מבסירת נתעמוד אליה דבורה בת משה נוח ומנוחה בלומה מפטירה. Baruch et Adonai hamvorach. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai hamvorach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. אמן. ושמתי את זרעך כעפר הארץ, אשר אם יוכל איש למנות את עפר הארץ, גם זרעך ימנה. קום התהלך בארץ לאורכה ולרוחבה, כי לך אתננה. ועל אברהם ויבוא וישב באלוני ממרא אשר בחברון, ויבן שם מזבח לאדוני. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. אמן. יעמדו העולה והעולה להגבהת ולגלילת התורה. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה.
may be seated. Please we'll chant the Haftarah for Shabbat Lech Lecha, found on page 95. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nviim tovim v'ratzah v'divrei nemarim be'emet. Baruch atah Adonai habocher b'torah u'Moshe abdo u'Yisrael amo b'nviei ha'emet v'tzedek. Lama tomar Yaakov utdaber Yisrael nistera darki meronai umelohai mishpati avor halo yadata im lo shamata Elohei olam Adonai borek etzot haaretz lo yi'af velo yiga en cheker letvunato Noten le'ya'if koach u'le'en onim otzma yarbeh v'yafu ne'arim v'yiga'u u'vachurim kasho yikashelu v'koyeh Adonai yachalifu koach ya'alu ever kanisharim yarutzu v'lo yiga'u yelechu v'lo yafu Hacharishu Elohim Uleumim Yachalifu Koach Yigeshu Az Yidaberu Yachtav Lamishpat Nikrava Miheir Mimizrach Tzedek Yikraehu Liraglo Yitehen Lefanav Goyim Umlachim Yad Yitehen Keafar Charbo Kekash Nidav Kashto Yerdefem Yavor Shalom Orach Beraglav Lo Yavo Mifa ve'asa koreh hadorot merosh ani Adonai rishon ve'et achronim anihu ra'uim v'ra'u ketzot ha'aretz yecheradu karevu v'yetayon ish et re'ehu yazoru ule'achiv yomar chazak V'yachazeh charash et soref machalik patish et holem pa'am omer ladevek tohu v'chazikehu b'masmerim lo yimot ve'ata Yisrael abdi Yaakov asher becharticha zera Avraham ohavi asher chezakticha miktot haaretz Mati leha karaticha va'omar lecha abdiataha v'charticha v'lo masticha Al tiraha ki emecha ani al tishta ki ani Elohecha imatticha af azarticha af temachticha bimin tzidki hen yevoshu v'chalemu Ko necharim bach yucha ayin v'yovedu anshe rivecha tavakshem velo timtzaem anshe matzutecha yucha ayin uch efes anshe milchamtecha Ki ani Adonai Elohecha machazik minecha Va'omer lecha al tira ani azarticha al tirei tolat Yaakov mete Yisrael ani azartich neum Adonai v'go alech kedosh Yisrael Heni samtich lemorach charut chadash ba'al pipiyot tadush harim v'tadok ugvaot kamot tasim Tizrehem veruach tishsaem us'ara tafit otam ve'ata tagil b'Adonai
בגדול תשמעאל תתחלל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם, כי אל מלך נאמן ורחמן אתה. ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך. במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסאו לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו. כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מגן דוד. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ביום השבת הזה, שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך, יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. יישר כוח to Liz. סדר הכנסת התורה, page 183, please rise. 422 in שים שלום. יהללו את שם אדוני, כי נזכר שמו לבדו. הודו ארץ ושמיים, וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו. הללויה, הללויה, מזמור לדוד, אהבו לאדוני כבוד שמו, ישתחוו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד יראים אדוני, המים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארצים, וישב לבנון לסיריון כמו בן רעימים. כל אדוני חוצב לבוטש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול איילות. ויחשוף יערות ובהיכלו כולו מרכבות, אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את אהבה שלו. עץ חיים היא למחזיקים בה,
with Musaf, Chatzi Kaddish on page 184 or 428 in Sim Shalom. יתקדש ויתקדש שם רבם, ומדי ואחיותי וימליך מחותי, וחי רוב יום נכון, ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה, ובזמן קריב, אמן. יש מרבם מבורך, לעולם העולם יתברך. וישתבח ויתפאר, ויתרומם ויתנשא ויתהדר, ויתעלה ויתעלה, שמי דקודשה אלה, מן כה בחטא ושירתה, תוש בחטא ונחמתה, גם ירננה וימרו. The Amidah is on page 185 or 430. ברוך אתה אדוני אלוהינו ולאבותינו אמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל, אלוהי לאה, האל הגדול הגיבור העליון, גומר חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסי אבות ואימהות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו מיאהבה, מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן. ברוך אדוני מגן אברהם ובקצר, גיבור לעולם אדוני מחיים את אימתה, רב להושיע, משיב הרוח מוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, צומח נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו, תשנה העפר, מי כמוך בעל גבורות, ומידו מלך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישוע, ונמלת לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נריצך ונקדישך כסוציח זרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב על יד נביאך, קדוש, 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו. משרתיו שונים זה לזה, איי מקום כבודו לעומתם, ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו, ממקומו יפן ברחמים, ויכון עם המייחדים שמו, ערב הבוקר בכל יום תמיד. פעמיים רבה שמה אומרים, שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, מושיענו, והוא ישמיענו ברחמיו, שניתננו להיות לכם. אני אדוני אלוהיכם, ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך עלינו לעולם, אלוהי ציון לדור ודור. הללויה לדור ודור, נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו יפינו לא ימוש לעולם ועד.
יא מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. Shalem, page 203 or 506. יתגדל ויתקדש שמו אמן. ועמה דיברך יודי והמליך מלכותי בחייכון ובמכון ובחייתך בית ישראל בעגלה בזמן קרי והימרו אמן. יהי שמי רבם מברך ועלמון עלמיה פרח וישתמר ויתפרח ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמלכות שמיים אלא מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. תתרבה צאנו ותונכו ישראל קדמו משמי והימרו אמן. יהי שלום הרבה מן שמי וחיים עלינו וכל ישראל והימרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל
ועל כל יושבי תבל ואירוע. Page 204 or 508, תן כאלוהינו. היי כאלוהינו, היי כאדוננו, היי כמלכנו, היי כמושיענו, מי כאלוהינו, מי כאדוננו, מי כמלכנו, מי כמושיענו, נודה לאלוהינו, נודה לאדוננו, נודה למלכנו, נודה למושיענו, ברוך אלוהינו, ברוך אדוננו, ברוך מלכנו, ברוך מושיענו, אתה הוא אלוהינו, אתה הוא אדוננו, אתה הוא מלכנו, אתה הוא מושיענו, אתה הוא שבטינו, אהבותינו, לפניך את כלואת הסמים. עלינו לשבח לאדון הכל. לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגואלנו ככל המונם. לפני מלך אחרי המלכים, הקדוש ברוך הוא. נשמה ויוסד הארץ ומלכינת חצרותינו. אוקיי, נקווה לכם. כתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Those who are in mourning and those who mark a yortzeit are invited to remain standing, and those who are saying Kaddish on Zoom are now invited to unmute. Mourners Kaddish, page 207 or 512 in Sim Shalom. יתגדל ויתקדש שמי רבה. אמן. בעלמא דברה כרעותה וימליך מלכותה, חייכון וביומכון וחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמי לקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. אמן. Shabbat Shalom to everyone. We extend our condolences on this Shabbat to Roberta Stern and her entire family in the death of her mother, Arlene William Stern. We say Mazal Tov to Ruby Vanderhoek and her parents, Stephanie and Zeke, and her sisters, Ella and Izzy. She's becoming Bat Mitzvah de Shabbat at Columbia University. We say Mazal Tov to Lois Dubin, who is retiring after so many years of teaching, being a professor of Jewish studies and religion. And there is a colloquium being held in her honor at Smith College entitled Modern Jewish Studies. Where do we come from? Where are we going? Lois has been mostly participating on Zoom on a daily basis in classes and programs. So Mazal Tov to her. And to Julia Zimbalist and Alan Moltz on the engagement of Julia's daughter, Sophia, to Harry Kosovsky. We have, everybody's invited to Kiddush on the third floor through this door. And maybe, I mean, the weather seems to be beautiful, so maybe there's also an opportunity to go to the sixth floor to enjoy the outdoor terrace for Kiddush. We meet, Shabbat ends at 6:30 this evening. We meet on Zoom at 6:40 for Arvit and Havdalah. Tomorrow there is a program that we are
participating in, or BJ's together with other institutions and synagogues, joining the American Zionist movement for an event about democracy in honor of the 27th anniversary of the assassination of Prime Minister Yitzhak Rabin. 27 years ago, a moment, one bullet that changed the entire course of history in Israel, in the Middle East, and I think in the entire world. And we now have this ugly manifestation of a political party that has risen, that carries the most despicable, violent, vicious, xenophobic, anti-Arab, misogynist, homophobic part. I was saying last night in a brief teaching, this is part of the Jewish spirit. It's not just them out there. It's part of the Jewish spirit. It's part of the spirit of every human being in every nation. And we've seen it rise in Europe, and we've seen its rise here, and now we see it in Israel with great, great pain and great concern for the future of Israel. And it's going to be a big stain on the character, the moral and spiritual character of Israel and the Jewish people. And I think we have to do everything we can to rise and invest in our form of Judaism, which is embraced by millions and millions of people here and in Israel. A Judaism that is open. Rabbi Arias was talking about his own community, that is connected to other communities and other peoples of faith and other ethnicities, that is open and tolerant and vibrant and beautiful and embracing and diverse, and that spreads the Torah of love and not hatred, the Torah of Darchei Noam, of pleasantness and not of violence. And so we have to do more and more. I mean, I know I'm preaching to the choir. We are the ones who are invested and do more in this community, but we have to bring others and do more. And also, I have to say, we and our institutions here have tolerated so much that then has made it possible for this dark form of Jewish nationalism, because there is Jewish nationalism that is benign and that and promotes the right values, and there's a form of nationalism that is dark. And we have not opened our mouth sufficiently, and those who open their mouth, we have criticized them and brought them down. And our institutions have often been too silent and too patient and too tolerant with things that then allowed for this movement to emerge. The religious Zionist party was once a venerable party in Israel, and now it has been taken, just as the Republican country has been taken over in this country. So we have to be more alert and more willing to speak out and more willing to do our part. And so we have to do our part this Tuesday, it's November 8th, it's election day. And some of us have already voted, done early voting. If you haven't, I think there's still an opportunity tomorrow, Sunday. And if not, then on Tuesday, last opportunity to step up and do whatever we can to promote our values and to hopefully protect our democracy. I don't know if it's not too late, but we still have a lot to do. And we have, on election day, we have opportunities, volunteer opportunities for election protection and getting out the vote on our website. So after Shabbat, please go to bj.org/democracy. Attorneys are particularly needed right now to volunteer with the Election Official Legal Defense Network. And in every state and from every specialty, attorneys, if you're around, please volunteer, take this opportunity, or please email our social justice manager, Kiana, at kdavis@bj.org. We are, as I said before, trying to help asylum seekers who have arrived to New York with nothing, and they need
they have a lot of needs. And so we're trying to create supplies, welcome packs for them, winter clothing. And so go to beaches.org after Shabbat /support refugees. And after the Shabbaton, which is next week, and I hope everybody signed up. How many people are signed up for the Shabbaton? We have over 400 people already signed up, and we want everybody who's here who has not signed up to sign up this week and come and participate together with so many who are going to join us, including many who are coming from out of town. How many? Over 50 people coming from out of town. From out of town who are members of BJ, who have joined us, most of them or many of them since the pandemic. And so it's going to be a great opportunity to sing, to be in community, to pray together, to eat together, to celebrate, to learn. This program for all ages, for kids, for families, and for every one of us. I just want to say also, many people have asked about the schedule. The schedule is very clear on the website. If you also click the Shabbaton, it's also right there. So please, if you don't feel like you know what's happening, we've heard some feedback. People don't know where the schedule is. If you click the Shabbaton on the website, it's just right there. And basically from 4:45 on Friday in terms of registration through Saturday night at 8. And then after Minyan will be in person next Sunday, followed by a brunch and also this mitzvah work around refugees and asylum seekers. So it's all there. Just you have to click once or twice. And Shabbat begins early next week because tonight we turn the clock back 1 hour, so don't forget to do that. And tomorrow morning, Minyan, as Felicia said, it's still at 9:30, but it will be it will feel like 10:30. Exactly. So, and registration for Chavorot is open. There are over 100 people who have responded. 20 Chavorot for everyone can have their choice of whom they want to join and what they want to learn. Most of it is around the theme of Shabbat. So there's a lot going on. The year has begun. Simchat Torah is already a couple of weeks behind us, and we are in motion. And hopefully doing together great things in Torah, community, prayer, and everything else, and social justice. We conclude with Adon Olam on page 211 or page 514 in Sim Shalom. בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא לאחרי כתלות הכל לבד גמו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא אחד בן שני להמשיל לו להחבירה להיראה אישי ולתכלי ולא העוז והמצווה והוא אלי וחי גורלי וצוחב לי בצרה והוא ניסי ומנוסי ונוסי ביום אחד בידו עתידותי ותשען לבעירה Now we're going to get all the kids under the talit. Ezra.
אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך ויחונקה. יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום. ויעשה לך שלום. שלום, שלום, שלום. ויעשה לך שלום. שלום, שלום, שלום. ויעשה לך שלום. Shabbat shalom to everyone. Shabbat shalom.